מה זה? עושים לך בוק, מה אתה רוצה? שום דבר, הוא לא מצלם. פייסבוק, מה אתה רוצה? הוא לא מצלם. עושים לך פייסבוק. לא, לא, לא יפה, לא יפה, אתה מפריעים לו לשטוף. אנחנו מפריעים לו לשטוף. הוא לא מצלם. הנה, הוא יפסיק. הפסקתי לצלם כי אנחנו מפריעים לו לשטוף. לא אכפת לי. שי! אתה מצלם! רק אני מצלם. כן, איזה מעניין. אני מצלם. צילמת! אתה לא מוריד את התמונה שלי ישן. מה לא נראה טוב?